זה מסעדה לגיל הזהב, שנפתחה על מוטו של קשיש מבוגר שהיה אצלי שומר בבית הספר, וכשנודע לי שאשתו נפטרה וידעתי, הוא היה חבר של אבא שלי, ידעתי שהוא בודד לחלוטין, אז באתי יום אחד אחרי השבעה ושאלתי אותו, איך אתה מסתדר לבד ומה אתה עושה עם האוכל? והוא אמר לי משפט, הוא אמר לי, מורה עדה, יש לי מה לאכול, לבן, גבינה, לחם, אין לי עם מי לאכול. וזה עד היום מעביר צמרמורת בי. נכנסתי לחדר המורות שלי ואמרתי, סיפרתי את הסיפור, אמרתי להם, אני כיושבת ראש ארגון מתנדבות לא יכולה להרשות לעצמי, לקבל לעצמי, להאכיל את כל מי שאין לו מה לאכול בעיר הזאת. זה ממסד, זה עירייה, זה לא אני. אבל מי שיכול קצת לשלם, הבעיה שלו היא לאכול בחברה, את זה אני יכולה לעשות. ואחרי הרבה לבטים, ואחרי הרבה חיפושים, ואחרי הרבה זמן עד שהשגנו כסף, קנינו מחסן והפכנו אותו לבומבונרה של מסעדה יפהפייה, ושם יכול לבוא כל קשיש בודד. התנאי הוא קשיש. לפעמים יש לנו בודדים שבאים הבעל והאישה. האישה לא מתפקדת, היא לא יכולה, הוא חולה או זה. אבל התנאי שיהיו קשישים, באים למסעדה לארוחת צהריים, וזה מפעל שאין שני לו לראות את הקשישים. איך אמר לי אתמול, בא איזה יהודי חדש, לא הכרנו אותו, בא בשבוע שעבר, פעם, פעמיים, שלוש, אתמול הוא ניגש אליי, אומר, גברת עדה, אני רוצה לומר לך, אשתי נפטרה לפני 3 שנים, אז אני הסתדרתי לי קצת בבית, עד ששמעתי על המסעדה שלכם. אני רוצה לומר לך, שבוע ימים אני באה הנה, זה שבוע ששינה את חיי. אני בא, אני קם בבוקר בשמחה, שבשעה 11:30 אני הולך לאכול במסעדת גיל הזהב מעיין מפקד.